היום בבוקר, ככה ששתיתי קפה, פתאום ראיתי ככה את הסרטון בטיק טוק, איך עושים קורנפלקס מפנקקים, תקשיבו, תוך שניות, קמתי על הכיסא, הערתי את הילדים ואמרתי להם, הבוקר אנחנו עושים קורנפלקס מפנקקים ביחד, נכנסנו למטבח, כולם, הראיתי להם את הסרטון, ככה אמרתי להם, שכולם יכינו, שיהיה כיף, הכנו ביחד בלילה של פנקקים טעימה, והתחלנו להבינו מה יקרה, איך יצא וכזה, אבל תקשיבו, יצא מגניב, יצא טעים, ממש ככה. עם כף עשינו ככה עיגולים קטנטנים של פנקקים וחצי דקה בשול כזה קטנטן כזה הוצאנו את הכל ואז שזה נראה ככה הבנו לתוך קערית סידרנו את הפנקקים האלה שמנו עוד טיפה שוקולד שיהיה מגניב וטעים וחלב ויש לנו קורנפלקס עם פנקקים אני אומרת לכם זה היה כל כך כיף להכין וזה כל כך טעים וקל שפשוט לכו תכינו את זה עכשיו